אם אתם כאן, אני יודעת שאתם הורים, ושאתם רוצים את הכי טוב לילדים שלכם. ואני גם מניחה שכמו הרבה הורים, גם אתם מתמודדים עם לא מעט אתגרים, סביב אוכל, סביב גבולות, ואולי בכלל סביב האווירה בבית. אז קודם כל אני רוצה להגיד לכם, אתם לא לבד. כולנו מתמודדים עם אתגרים בהורות, והבשורה הטובה היא שאפשר לשנות את זה. אפשר ליצור בבית יותר שקט, יותר חיבור ויותר שלווה, גם סביב שולחן האוכל. שמי דוקטור נטע אבישי כהן, אימא לשלושה בנים, מדריכת הורים בגישת אדלר, מהנדסת ביוטכנולוגיה ובעלת דוקטורט בהנדסה כימית. אחרי שנים בעולם המחקר והאקדמיה, בחרתי לקחת את הידע המדעי, הכלים המחקריים והלב, ולהקדיש את העשייה שלי לשיפור מערכות היחסים בתוך המשפחה. סביב אוכל ובכלל. אני מאמינה שאוכל הוא אף פעם לא רק אוכל, אוכל הוא שפה, ודרכו הילדים שלנו מספרים לנו דברים שהם עדיין לא מצליחים להגיד במילים. לפעמים זה צורך בקשר, לפעמים צורך בשליטה או בשייכות, לפעמים צורך בגבולות ובביטחון, ולפעמים זה פשוט ילד שרוצה שיראו אותו, וזו הדרך היחידה שהוא מכיר. ולכן העבודה שלי היא לא רק סביב האוכל, אלא סביב מערכת היחסים שבתוכה האוכל מתקיים. הגישה שלי משלבת בין מחקר עדכני לבין הורות בגובה העיניים, כדי לעזור לכם לבנות בבית דרך ברורה, עם גבולות, ביטחון, קשר ושקט. כי הילדים שלנו לא באמת יזכרו מה היה להם בצלחת, אבל הם בהחלט יזכרו איך הם הרגישו לידינו. ואם גם אתם רוצים ליצור את הזיכרונות האלה אחרת, אני מזמינה אתכם להצטרף אליי למסע של הורות שמבוססת על מדע, הלב ועל רצון לגדל ילדים שמרגישים בטוחים, קשובים לעצמם ואהובים בבית שלהם.